לא ליפ, החבר הדמיוני שלי. יש לי חבר שלא עוזב אותי לרגע, שומר עליי מכל צרה ופגע. הוא מדבר רק איתי, אף אחד לא שומע, הגדולים לא תמיד מספרים כל דבר. לא ליפ מסביר לי למה הם מתכוונים. הוא עוזר לי להתמודד גם כשאני פוחד. מותר לו לומר כמעט הכל, מה שאני חושב הוא יכול בכל. ביחד אנחנו נלחמים בדרקונים וגם מפלצות. הוא יותר, אני פחות. עמוק בפנים אני יודע שהוא דמיוני. ואני לא מבין, חבר דמיוני זה שטויות? ומה זה פיית השיניים?